ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי. הייתה פה בריכה עם קרישים, הקרישים יצאו החוצה. ערב טוב לבן דרור ימיני, ערב טוב פרשן בכיר ידיעות אחרונות. ערב טוב מועמד מספר 4 עורך דין שמחה רוטמן. ערב טוב שמעון, ערב טוב בן דרור. בעוד שאנחנו מדברים על בחירות, אנחנו כולנו עסוקים, אתה בטח מאוד עסוק, ברכות כמובן. תודה. בגץ פה קובע את הכל, שמחה רוטמן. זה בדיוק העניין, אין וקום. אי אפשר להגיד, סליחה על הזה, אי אפשר לשים את הערכים בצד, ואי אפשר להגיד לא קורונה לא מעניין, כי את בגץ הוא לא עוצר באדום, והנה אתמול קיבלנו פסיקה שהיא בליבת הזהות היהודית של מדינת ישראל. מה כל כך מרתיח אותך? אומר יאיר שרקי, הם בסך הכל צילמו את המצב שהיה בחוץ לארץ, שפסיקה שאומרת שגיור רפורמי וקונסרבטיבי בחול, נחשב לעניין חוק השבות, כמו גם עכשיו גם בארץ, כמו בחול. מה הבעיה? א', כמובן שגם מה שקורה בארצות הברית הוא בעייתי. אוקיי. אבל שם לפחות אנחנו מדברים על אנשים שהשתלבו בקהילה, במטרה כנה לחלוטין, אין שום סיבה שהם השתלבו בקהילה, ואחרי כמה שנים החליטו לעלות לארץ, ובגץ במיוחד היה את הדיון על גיורי קפיצה, לא לייצר סיטואציה שבן אדם מצטרף לקהילה ורק ככרטיס טיסה לארץ. בארץ יש אנשים שנמצאים בארץ שנים רבות, יש להם מטרה להתאזרח, ואז הם יכולים לבחור או להיכנס להליך מדורג של 5 שנים, דרך חוק האזרחות, או להיכנס לעבור, אתה יודע, פעם היה תשדיר של שס, סליחה, אם מותר לדבר, מפלגה מתחרה, כוכבית גיור, לעשות כוכבית גיור, ולהיכנס ולהישאר בארץ כיהודים לכל דבר ועניין. מה אתה אומר על הדברים שלו? אני אספר לכם סיפור אמיתי, מאחורי הקלעים של העיתונות. אתמול בערב סיימתי לכתוב מאמר, רציתי לשלוח סנט, משהו על איראן, ואז פתאום אני שומע בחדשות על פסק הדין המדהים של בגץ, ואז אני מיד אומר לעורכת, מצטער, תמתיני, אני חייב לכתוב על העניין הזה, כי הוא הרבה יותר דחוף, הרבה יותר חשוב. ועמדתי המסורתית בענייני אקטיביזם, בענייני בגץ, היא מאוד מאוד ביקורתית, ואני אומר את הדברים בלשון המעטה. אני לא אוהב את האוליגרכיה הזאת, אני לא אוהב את הכוחניות שלה, אני לא אוהב את האימפריאליזם שלה, ממש לא אוהב. אבל קראתי את פסק הדין. ארוך, אבל ישבתי לקרוא אותו, כי אין ברירה. ואני חייב לומר לכם שבמהלך הקריאה שיניתי את דעתי. שיניתי את דעתי מהסיבה הפשוטה. מדובר ב-15 שנים, מדובר בכך שקמו כבר שתי ועדות, ועדת נאמן, ועדת ניסים, שהגישו המלצות. שום דבר לא יצא מזה. הממשלה דחתה שוב ושוב. עכשיו, תראו, זה כאילו שבגץ מתייחס שיש חוקים. יפה. לפי מה שאתה אומר, אם היה חוק יסוד או חוק רגיל, בגץ כן מתייחס, הם עושים מה שהם רוצים. שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. אני באמת רוצה לומר, בגלל זה, זו בדיוק הסיבה, ששוב ושוב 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 ביקרתי את בגץ על סדרת החלטות שלו. חוק הפיקדון, מה אתם מבטלים לי את חוק הפיקדון? סתם כדוגמה, אני נותן. ועוד ועוד ועוד. הרי 98% מהמאמרים שלי בנושא הם מאוד מאוד ביקורתיים. אז מה שכנע אותך? עכשיו, מה גם הוא עושה אותם? קראתי את פסק הדין, ומה לעשות? זאת אומרת, כאילו עכשיו, גם היום, לא רק שאחרי לא רק שיש שם ריסון, ולא רק שיש שם איפוק, הבוקר שמעתי גם איש יקר, שהוא יקר לכולם, שהיה בעצמו שר המשפטים פעם, איש ליכוד, קוראים לו משה ניסים, ואמר, גם הוא קרא את פסק הדין, ואחרי שהוא קרא, הוא הגיע בדיוק לאותה מסקנה כמו שלי, והוא עמד בראש ועדה שמינה בנימין נתניהו ראש הממשלה. אז אני אומר שוב ושוב, האוליגרכיה הזאת ראויה לביקורת, הפעם לא. ריסון, מתינות, בן דרור פה מרגיע אותנו. תראה, לכאורה. הדבר המרכזי, ולכן אגב בתוכנית של הציונות הדתית, השלב הראשון, הסעיף הראשון זה פסקת התגברות. אם היה לנו יכולת לנהל עכשיו שיח שלושתנו, אני מניח שלכל אחד מאיתנו יש שיח קצת שונה, תפיסה קצת שונה לגבי איך גיור צריך לראות, והיינו מוספים מפה מסביב לשולחן עוד כמה אנשים והיינו מגיעים למסקנה. ולדעת שמה שאנחנו נקבע זה מה שיהיה, אפשר היה לפתור את כל הבעיות. חוכמה מאוד גדולה להגיד 15 שנה לא חוקקתם, בטח לא חוקקנו, כי כל פעם שאנחנו מנסים לחוקק חוק, אומרים לנו, את מה שאתם באמת רוצים לעשות, זה לא יעבור מבחן בגץ, ואז אתה לא יכול לחוקק את החוק שאתה רוצה, ואז בגץ אומר, אתה לא חוקקת את מה שאני רוצה? אני אקבע את מה שאני רוצה. התוצאה היא שלא משנה אם אתה בוחר במסלול. זה מפלגה ימנית, הם בטח יחברו איתכם, כי אומרים לי שגדעון יותר ימני מנתניהו, והם בטח יחקקו אתכם בפסקת ההתגברות וכו' וכו', לא? הבחירות האלו הם המשך של טרגדיה שכבר 3 מערכות בחירות מלווה אותנו. יש במדינת ישראל רוב לימין. לפי הסקרים, בבחירות, בכנסת הקרובה יהיו 80 אנשי ימין. זה התוצאה. ומה אנחנו מגלים? אולי אנחנו לא יודעים לשלוט. בדיוק. שיש קשית גדולה שמחזיקים אותה סער ובנט, ששותה את המנדט עם 100 ימין ומעבירה אותה לממשלה. אתה משווה בין סער לבנט, ביניך עם אותו דבר? בעיניי, אחד אומר את הדברים מפורש. אני לא מוכן לשבת עם ביבי ואני מוכן ללכת לממשלה עם לפיד ועם העבודה. רק לא ביבי, ואחד אומר נראה נחיה, כי הוא לא מוכן להגיד את האמירה עד הסוף. הדבר הזה מאוד ברור. או שאתה מתחייב, הכותרת, אין הבדל בין שר לבנט, או שאתה מתחייב 100% שתשב רק בממשלת ימין,
ואז כל הכבוד לך, או שאתה בא ואומר, אני מוכן להקים ממשלה, והנה, בדיוק סוגיית הגיור שדיברנו עליה עכשיו, ממספר 4 במפלגת העבודה. קודם, כששאלנו על אבתיסה מרנה, אז הם אמרו, היא לא תיכנס לכנסת, לא יהיה לנו בעיה, לא נשב איתה. מספר 4, הוא ייכנס לכנסת, במפלגת העבודה. מי הוא? הרב גלעד קריב שהגיש את העתירה. אז איתו אתם תסבירו את סוגיית הגיור, גדעון ובנט. אתה? איתם, עם מספר 4 בעבודה, איתו תסדירו את סוגיית הגיור בדרך שטובה ומתאימה ל-80 ח"כים בכנסת ישראל למצביעי ימין. אז תפסיקו, מדוע אנחנו מצביעים ימין ומקבלים שמאל? בגלל שיש אנשים ששמים את האידיאולוגיה בצד, אומרים, האידיאולוגיה כרגע, הערכים, נשים אותה בצד, ואנחנו, בגלל מריבות אישיות, אנחנו רוצים להיות ראשי ממשלה, כל מיני סיבות ואמביציות, ניקח את קולות הימין ונקים את הממשלה שלה אישית. אני רוצה להמשיך הלאה עם זה. עכשיו שנייה, רגע, שאלה אישית. אוקיי, שאלה אישית, ואז אני רוצה להגיד. כן. תגיד לי, זה נכון שבן גביר הוריד קצת הילוך כי לחצתם עליו קצת להגיע? אני בוודאי לא לחצתי עליו מעולם, אבל אני חושב שלא. אני חושב שלא, אני חושב שהקמפיין שלו... מאז הסרטון הוא נעלם. אני חושב שהקמפיין שלו הוא מאוד מאוד ממוקד, יש לו קהל יעד מאוד מוגדר, ואנחנו, אבל כל אחד, בסופו של דבר, מה שיצר את השותפות הזאת, זה גילוי האחריות שבנו, יש הבדלים אידיאולוגיים. בגוש הימין של ה-80, יש הבדלים אידיאולוגיים. אבל יש אנשים שאומרים, אנחנו מגויסים שתהיה פה ממשלת ימין, וזו המטרה העיקרית, ובשביל זה אנחנו מוכנים לרוץ גם עם מפלגות שהם לא 100% איתנו, וזה... אתה כמשפטן, תתמוך בחוק חסינות אם נתניהו יבקש את זה? גם אם נתניהו לא יבקש, חוק החסינות הוא במצע שלנו בלי שום קשר לשאלת נתניהו, עוד הרבה לפני נתניהו, ויהיה גם אחרי נתניהו. אתה אומר מלכתחילה, אבל לא בגלל. אני לא צריך את נתניהו. אוקיי, בוא נשאר רגע במישור העובדות. במישור העובדות יש את האוליגרכיה המשפטית, השיפוטית, שסופגת בצדק את הביקורת עליה. אבל יש עוד אוליגרכיה, האוליגרכיה החרדית, שגם היא, בדיוק כמו האוליגרכיה המשפטית-שיפוטית, גם היא כופה את עצמה הרבה מאוד פעמים ועושה דברים בניגוד לרוב. עכשיו, למה אני אומר בניגוד לרוב? אתה לא מרגיש שמתעללים בהם אחרי התחקיר המעולל והעניין. גם לפתרון שלך, אדרו. אגב, אתה לא מרגיש את הדרך עשו להם. שיקרו עליהם, גם לשיטתך. רגע, לא סיימתי את הטיעון. לא סיימתי את הטיעון. עכשיו, גם האוליגרכיה הזאת צריכה הרגע. עכשיו, זה מאוד מעניין, כי אני עברתי היום על סקרים. כי אני ממשיך לכתוב על הנושא. עברתי היום על סקרים. עכשיו, יש שם סקרים של עם חופשי וכל מיני עמותות כאלה. עזוב אותם, לא רוצה לקחת אותם. לקחתי רק את הסקרים שפורסמו במקור ראשון והוזמנו על ידי מקור ראשון. יש לי חדשות בשבילכם. יש רוב בציבור הדתי. הדתי לא החרדי, שכבר נמאס לו, נמאס לו מהכפייה החרדית. ואני מאוד מקווה, ואני מאוד מקווה... הם אומרים, נמאס לו מהכפייה החרדית? לא, לא, הם אומרים, לא, הם אומרים שהם בעד נישואים אזרחיים, הם אומרים שהם בעד שוויון בנטל, הם אומרים הרבה מאוד דברים שהם מנוגדים, גם בתחום הגיור. רק, רגע, רק, לא, רק גם בתחום הגיור. אבל גם ממשלה עם החרדים, גם ממשלה בלי החרדים, הם יביאו חוק שוויון בנטל. לא, לא, גם בתחום הגיור, מה שיש היום זה לא משהו שיש עליו קונצנזוס בקרב הדתיים. לא, הרי גם את רבני צוהר, הרי גם את הפשרות, גם את הפשרות של רבני צוהר. יש לי קואליציית חלומות בשבילך. עזוב, עזוב. יש לי קואליציית חלומות בשבילך. עכשיו, אם אתם... הנה פה, מה אנחנו אוהבים לעשות? לפרק ולהרכיב. אני לא מוכן, אני לא מוכן להגן על האוליגרכיה המשפטית שיפוטית, אבל אני גם לא מוכן להגן על האוליגרכיה החרדית. אתה מכניס פה לאביש הבן חיים, להגיד על החרדים אוליגרכיה? כן. שמע, אתה הלכת פה מרחק גדול מאוד. יש לי מרחק גדול מאוד. הציבור שהכי נרמס פה בחברה הישראלית. החרדים הם היהודים של עם ישראל באירופה. הקטע החרדי כשאתה מצוקה פוליטית. אגב, העיתוי של פסק הדין הזה זה בדיוק זה. עכשיו, להכניס את סדר היום. להעביר את הבחירות. בדיוק, להעלות את סדר היום. הם עובדים ביחד, הם מבינים שהחולשה שלהם זה החרדים. אז הם הופכים את השאלה שלהם. קו אחד מחבר את התחקיר השקרי בנוגע לטיסות לפסק הדין הזה. להפוך את הבחירות על סוגיית החרדים. העובדה שיש כל כך הרבה ביקורת מוצדקת על מה שנאמר על החרדים או על אותו תחקיר היום ונורא ושקרי ככל הנראה, זה לא אומר שצריך להצדיק עכשיו כל דבר שבא מכם. אף אחד לא מצדיק. אז לא, אבל מה זה אומר לך? אז... ערוץ 12 עוד לא התנצל. יש לי רק בקשה אחת. כל דבר לגופו. זה הכל. בואו נעבור הלאה. בואו נמשיך הלאה. יש לנו ציוצים. אני רוצה, זה נוגע בסיפורי היום. קדימה, יונתן, אם אתה עדיין איתנו. שים בבקשה את הציוץ הבא, ואולי ניתן לבקשה. בבקשה, בן דרור, תקרא. מה המצב בקרב הציבור הערבי? סקרי עומק של המשותפת מראים שהמאבק האמיתי של רע"מ הוא לא מול המשותפת אלא מול הליכוד. איך נכשל השמאל מרכז מלקרב אליו את הציבור הערבי? בן דרור, שאלה אליך. תסביר לי אתה שאתה כותב באמת בעיתון מרכזי בישראל. איך יכול להיות שהמפלגה הכי גדולה, היהודית הכי גדולה, בציבור הערבי, אחרי שהסבירו לנו כמה הליכודניקים גזענים והפשיסטים והכל, המפלגה הכי גדולה אצל הערבים היא הליכוד? היהודית.
אני לא, א', אני לא בטוח שם בטוח, תראה בבקשה שוב את הסקר. לא, אני מדבר על מה היה, רגע, אני מדבר על כל מה שהיה עד היום. בן דור, בוא נראה לבן דור שוב את הסקר, כי הנתונים קשים, כי שטיפת המוח הייתה פה קשה מאוד. זו הרשימה המשותפת, כן? אתה רואה את הרשימה המשותפת? כן. זה רם, זה הליכוד. נו, אבל איפה... עכשיו בוא תראה את השמאל. לפיד, רגע, תביאו לי משקפת. אתה מדבר מבין המפלגות הלא ערביות. מבין המפלגות, אני אומר, המפלגה היהודית, הציונית, תקרא לה איך שאתה רוצה, הכי גדולה, אצל הציבור הערבי, היא הליכוד. שואל אותך איך אתה מסביר את זה. א', תופעה מדהימה, תופעה מדהימה, והנה עכשיו פה אני מצטרף שוב לחוגי הימין. למה זו תופעה מדהימה? כי א', השמאל באמת לא יודע לדבר עם הערבים, הפייסנות שלו, והשיטות שלו, והגישות שלו. וחוסר האמונה באלוקים אולי? עכשיו, נדמה לי שכבר סיפרתי כאן את הסיפור הזה, שהייתה מפלגה יהודית-ערבית, והפלג הערבי, מוחמד הראושה, מתמודד לבד. למה? כי הוא תומך במדינה יהודית ודמוקרטית. החלק היהודי, ככל הנראה, לא תמך בזה. בדיוק, זאת אומרת, כאילו, הפרדוקס הזה הפרדוקס הזה הוא אמיתי, הוא... בוא נשמע את שמחה, איך אתה מסביר את זה? א', אני רואה פה תקלה, זהו, אני רואה פה תקלה. שמחה, אין לא רואה את זה. מפלגת הציונות הדתית לא מספיק חזקה בקרב הציבור הערבי. הליכוד שותה אותנו שם, זה בעיה. אבל אנחנו... גם שם? גם שם, לא רק שם. אני חייב להגיד פה, לידך ולעד הציבור, אני אומר את זה, אמרתי לך את זה לפני התוכנית, אני חושב שהפתעת הבחירות היא הציונות הדתית, אני חושב שאתם תצליחו מאוד, אני חושב שיש לכם כל בעיר, יש לכם ערכים, אתם אומרים דברים בצורה ברורה, ואתה יודע מה? כמי שמאוד אוהב את ראש הממשלה, אני לא אצטער אם תהיה מפלגה חזקה, ערכית, שגם תזיז קצת את הליכוד, כי הליכוד לפעמים לא כל כך יודע למשול. זו הייתה האמירה האישית שלי בסוגריים. שמחה, איך אתה מסביר את העניין הזה? אני חושב שההסבר הוא מאוד... מי שמתייחס לציבור הערבי במדינת ישראל כבני אדם, שווים, שדורש מהם דרישה לגיטימית, אגב, שהופנתה בצדק רב כלפי העם היהודי כאשר הוא היה מיעוט בכל מיני מדינות נכון. אחרות, ועדיין לפעמים הוא נמצא מיעוט, שאתה תכבד את המקום שבו אתה נמצא, את ערכי המדינה, ותהיה שווה זכויות וחובות. העם היהודי קיבל את הדרישה הזאת ופעל לפיה בכל מקום שבו הוא היה, והוא מתייחס. האנשים שמחוברים לזהות היהודית שלהם מתייחסים דווקא לציבור הערבי בדרך הזאת. זה פשוט מדהים. אבל בוא, הנה אני רוצה, מרים לך שוב להנחתה, תתגבדו, שמחה תקרא בבקשה. מכבדת את כל מי שמתכוון להצביע לסמוטריץ' ובן גביר, אבל חשוב שתבינו דבר אחד, מה שיכריע עם נתניהו, אם יהיה ראש הממשלה או לפיד, זה רק, אך ורק מספר המנדטים שהליכוד יקבל, תקבל, חייבים 40 מנדטים כדי לצאת מהסיוט שאנחנו חיים בו, תקשיב. רגע, לפני שאתה אומר, מה שעושתת אומרת, מאוד חמור. מה שעושתת אומרת, אני מרים לך, מה שעושתת אומרת שהיא בחורה יקרה, מה שעושתת אומרת, מה שחשוב זה שהליכוד יהיה הכי גדול שיקבל 40, בעצם היא אומרת, אל תצביעו לציונות הדתית. בימין. עשית פה מעשה מאוד חמור. מדוע? כשאני הצטרפתי לפוליטיקה, אני באתי לשנות. אבל לא באתי לשנות, כי מתוך אמונה גדולה באיך פוליטיקאי צריך לפעול. וקיבלתי עצמי שכפוליטיקאי וכאדם אני לא אשקר. אני מגיע לערוץ 20, אתה מכריח אותי להקריא ציוץ שהוא שקרי, פעם ראשונה בראיונות מכל הראיונות שלי, שאני משקר. אין שום קשר, ואנחנו למדנו את זה כבר בהרבה מערכות בחירות. אין שום קשר לשאלה מה גודל המפלגה הגדולה, לשאלה מי יהיה ראש ממשלה. היו הרבה סיטואציות. גודל הגוש. גודל הגוש, מי התומך. ויש מפלגה אחת ויחידה שמחויבת לממשלת ימין. יש מפלגה אחת כזאת, שהיא הציונות הדתית, לצערי אגב, אפילו הליכוד מחויבת פחות לממשלה בראשות הליכוד. מה התפקיד של... שים לב את הקטע. אפילו הליכוד מחויב פחות לממשלה בראשות הליכוד ממה שאנחנו. למה? כי הליכוד הקים ממשלה רוטציונית, ראש ממשלה חליפי. לא, לא הייתה לו ברירה, צריך להגיד את האמת. לא הייתה לו ברירה ברוטציה. אבל לנו כן הייתה ברירה, ולכן לא הצטרפנו לדבר הזה. מה התפקיד שאתה רוצה? סליחה, נכנסתם, יש ממשלה ימנית. מה התפקיד שאתה מבקש? תראה, משא ומתן. את החלומות אתה לא תגיד. משא ומתן קואליציוני עושים אחרי שבעזרת השם נקבל את כל המנדטים שאנחנו צריכים לקבל בציבור היהודי, ואולי גם בציבור הערבי, לאור הגרף שלך. לא, תגיד יושב ראש ועדת חוקה, שר משפטים. אני באתי... מה הדבר הכי חשוב לך לשנות? אני אומר לך הכי פשוט. כן. אני חבר כנסת, בעזרת השם יהיה פעם ראשונה. צריך גלגל, אני גלגל. מה שיהיה לקדם את האג'נדה שבשבילה אני רץ לכנסת, טיפול במערכת המשפט, חיזוק ההתיישבות ביהודה ושומרון, חיזוק ערכי הציונות הדתית, חיזוק החינוך ליהדות וערכי העם היהודי, טיפול בבעיית המסתננים, מה שצריך יהיה לעשות כדי לקדם את הדברים האלו הכי טוב, זה מה שאני אעשה. אתה פחות לנתניהו התחיל לשתות לכם מנדטים? אני חושב שנתניהו צריך לפחד יותר מלשתות לנו מנדטים מאשר אנחנו, בגלל שבלי ציונות דתית חזקה לא תהיה ממשלה בראשותו בשום קונסטלציה שהיא רק עם ציונות דתית חזקה, תהיה ממשלת ימין. זה לא עובד אחרת מספרית. הוא צריך לחשוש מלשתות אותנו יותר מה שאנחנו צריכים לחשוש שהוא ישתה אותנו. אני לא רוצה להיכנס לוויכוח הפנים ימני הזה, כי אני לא שם. אני רוצה שני דברים, ושיש ביניהם סתירה איומה ונוראה. א', אני רוצה שגוש הימין לא יצליח.
אני רוצה שהמרכז ירכיב ממשלה, זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה ששמחה רוטמן יהיה שר המשפטים. זה מקובל פה על כולנו. שמחה רוטמן, שיהיה לך בהצלחה, שיהיה לציונות הדתית בהצלחה, הצלחתם הצלחתנו. תודה רבה. מה שנאמר. אני מאוד מחייב את הסנאט, בעניין הזה לא, אני לא מסכים איתה. תודה רבה לך. מה נאחל לך, חוץ משר המשפטים? בעזרת השם נעשה ונצליח, זה הברכה הכי טובה. יאללה, אמן. תודה, תודה. דקה פרסמות, תחזרו אלינו. חזרתם אלינו, איתי בן דרור ימיני, ועכשיו אנחנו קופצים לירושלים לדבר עם חבר הכנסת שלמה קרעי. ערב טוב לך, אדוני. ערב טוב, שמעון, ערב טוב, בן דרור. ערב טוב לצופים. ערב טוב. תגיד, חבר הכנסת קרעי, עד כמה אתה כועס על החלטת השופט פוגלמן? אני חושב שהיא באה... אולי תן להם כשתי מילים, מה ההחלטה? לא כולם מעודכנים כן, אולי. כן, ותסביר מה הייתה ההחלטה ולמה אתה כועס. כן, ההחלטה של השופט פוגלמן הייתה למעשה לסתום את הפה לראש ממשלת ישראל, לא לאפשר לתוכנית סטירה שהייתה צריכה לשדר, שעשו איזשהו שידור יחד עם ראש הממשלה בתוכנית סטירה, הוא אסר על הפרסום שלה ועל השידור שלה הערב, החלטה שערורייתית, החלטה שהיא למעשה... סותמת פיות לראש ממשלת ישראל, סותמת פיות למחנה הלאומי, מתעלמת מכל הרקע, מכל זה שאנחנו זוכים הרי לדלגיטימציה מכל הערוצים המרכזיים, כנגד הימין, כנגד ראש הממשלה, פוליטיקאים מכל קצוות הקשת השמאלנית, מתראיינים בכל הערוצים, בתוכניות סטירה, בתוכניות אירוח, יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, ולהם הכל מותר, ובא השופט פוגלמן, יושב ראש ועדת הבחירות היום, והוא אומר, עכשיו אני אכניס לכם אצבע בעין, ראש ממשלת ישראל שזוכה לכיתונות של בוז מהערוצים האלה, לא יכול לבוא כמה דקות ולהציג בצורה הומוריסטית את העמדה שלו מה שאחרים עושים. הדבר הזה לא מתקבל על הדעת, ואנחנו העתרנו לבגץ הערב, ואני מקווה שההחלטה תתהפך שם. ההחלטה הזאת, אני חייב לומר, היא מאוד מוזרה, ולו רק מהסיבה ש-80% ממה שכולנו שומעים בתקשורת כל יום בכל הערוצים הוא סוג מסוים של תעמולת בחירות. אז אולי בעצם כדאי לסתום את הפה לכולם ולא להשמיע אף פוליטיקאי. וזה כמובן יהיה מוזר, כבר הוחלט מזמן שזה לא המצב. ההחלטה, אני חייב לומר, לא ברורה לי. תראה, ההחלטה הזאת... חבר הכנסת קרעי, שמעון, אני חושב שהוא הסכים איתך, אני רוצה להתקדם איתך על ה... אני רק עוד מילה אחת, רק שמעון, ההחלטה הזאת מצטרפת לעוד החלטה לא ברורה והזויה של בגץ מהיום, שדיברתם עליה קודם. אני חושב שהמועד של ההחלטות האלה, 3 שבועות לפני הבחירות, זה בדיוק הזמן לומר לאנשים בבית, יש לנו הזדמנות להקים כאן ממשלת ימין על מלא, שהכוח והתוויית המדיניות תחזור לנבחרי הציבור, ולא לחבורה של פקידים. פקידים ומשפטנים. זה או ראש הממשלה נתניהו, או לפיד שימשיך לתת להם את הכוח, לבטל כאן את הדמוקרטיה, לבטל כאן את הזהות היהודית, וזאת ההזדמנות של כולנו. נשב בבית, תקום כאן ממשלת שמאל. חבר הכנסת קרעי, האמירה הזאת ברורה ומובנת. היה פה לפני מספר דקות עורך דין שמחה רוטמן, והוא אומר לנו פה שמבחינתו אין הבדל בין נפתלי בנט לגדעון סער, ששניהם לא מחויבים בעצם לממשלת ימין. מה אתה אומר על זה? קודם כל, מה זה לא מחויבים? גדעון סער אומר במפורש, אני מחרים 1.5 מיליון מצביעי ליכוד, ואני הולך להקים ממשלה, כשיאיר לפיד בראשותה, עם מרץ, עם העבודה שהיושבת ראש שלה קוראת לאימהות לא לשלוח את ילדיהן לצהל, ומספר 7 שם בכלל תומכת, סוג של תומכת טרור. גדעון סער אומר את זה בפה מלא, ובנט אומר גם כן, אומר, אני רוצה להחליף את נתניהו. מה זה אומר להחליף את נתניהו עם 8-9 מנדטים? זה אומר לזרות חול בעיני הציבור. זה אומר שאת הקולות הימניים, אתה יודע... עשרות שנים השמאל לא מצליח להקים כאן ממשלה, ומה שקורה עכשיו זה שהבנט וסער הולכים לקחת כמעט 20 מנדטים מהימין, ולהקים בעזרת 20 מנדטים מהימין ממשלת שמאל על מלא, בראשות יאיר לפיד, עם מרץ, עם העבודה, ועם כל מחיקת הזהות היהודית והדמוקרטית, שאנחנו רואים איך זה מתרקם לנגד עינינו, והולך ומחריף בכל החלטה נוספת של בגץ או של משפטנים אחרים. חבר הכנסת קרעי, מה קורה עם הקמפיין של הליכוד? כנס ההשקה נדחה, נכון? ויש תחושה שאולי בכלל במערכת הפוליטית וגם הליכוד, ראש הממשלה מופיע הרבה, אבל אין לזה אמירה ברורה או שאני טועה?
תראה, הקמפיין, בגלל שאנחנו בתקופה של הקורונה, בדרך כלל הקמפיין הוא כנסים הומים, הומי אדם, השטח מתעורר. הפעם הזאת יש את המחכים שהמדינה תיפתח, ואת יודע, זאת המדינה הראשונה בעולם שהולכת לפתוח כמעט את הכל בשבוע הבא, והכל, המדינה הראשונה בעולם שתצא ממשבר הקורונה, ודממה בערוצי התקשורת, כל מה שהם מחפשים זה את הקוצו של הפסיק, של הטעות שעושים בדרך לפתוח ולצאת מהמשבר הזה. זה בדיוק אותו ננה שראש הממשלה דיבר עליו. בכל מדינות העולם נושאים אלינו עיניים בהערצה למה שראש הממשלה עשה כאן עם הבאה של מיליוני חיסונים, ורק בערוצי התקשורת אצלנו דממה, ויתרה מכך רק מתקפות על קוצו של פסיק שלא עושים כמו שצריך. וזה דבר שהוא לא יאומן, דבר שהוא לא מתקבל על הדעת, אבל אזרחי ישראל רואים בסוף מי המנהיג שבאמת מוציא את מדינת ישראל מהמשבר, ומי המנהיג שהעריך את המנהיגות שלו בחמישה חיסונים שהוא יכול להביא ב-2021. זה מה שיקרה אם חלילה קולות של ימין ילכו לנו לבנט ולסער ויחתירו כאן את לפיד כראש ממשלה. נדמה לי שהנקודה שלך ברורה. תודה רבה לך, חבר כנסת קרי, אתה רצית להגיב משהו? רק דבר אחד, קורה משהו מאוד מעניין, מאוד מרתק, דווקא בימין, ואני חושב שזה דווקא דבר חיובי, זאת אומרת, זה העובדה שחלק ממצביעי הימין לא יצביעו דווקא לביבי, והם לא רוצים דווקא את נתניהו, היא דווקא לזכותם של מצביעי הימין. יש גיוון, הגיוון הזה מעניין, הגיוון הזה מרתק, הוא חלק מהדמוקרטיה. אי אפשר לצאת ולומר, אם אתה לא מצביע ביבי, אתה לא ימין. זה... בסדר גמור, עכשיו אני רוצה להקריא תגובת יותם זמרי, התותח, נמצא פה איתנו. האמת, אנחנו מפסיקים לצחוק, אבל תרשה לקרוא תגובת ימינה לדברים של שמחה רוטמן, ואחרי זה נדבר איתך, בסדר? תגובת ימינה, הדברים של רוטמן שאמר שאין הבדל בין בנט לסער, לצערנו, מרגע שבחר לפצל, בחרו לפצל את הימין, כל הקמפיין של סמוטריץ' ובן גביר מבוסס רק על הכפשת ימינה ומתקפות אישיות נגד בנט במקום להציג חזון. סמוטריץ' ובן גביר רק מכפישים אחרים. רק ימינה תאחד את העם ותזניק את הכלכלה עם תוכנית סינגפור. אני קודם כל רוצה להגיד לבנדרו משהו. אמרת איזה יופי לראות שמצביעי ימין לא בוחרים רק ביבי. יש בערך 75 מנדטים של הימין, אוקיי? אני לא זוכר שביבי הביא יותר מ-36. היחס הזה לימין כאל עדר שהולך אחרי נתניהו ומצביע לו, זה הוא לא נכון. הימין תמיד הצביע לעוד מועמדים חוץ מנתניהו. אני שמעתי טיל, רגע, זאת הפגיעה. לא, הוא אומר, בנדרו, עזב דמוקרטיה, הוא אומר לך, זה מייצג את זה, זה סוג של פטרנות, לא ממך, אלא פטרנליזם על כל הימין, שהוא גוש, הנה יש שם מחשבה חופשית. הוא זיהה פה נקודה. הוא שאמרתי, הפטרנליזם הוא של מי שטוען שצריך להצביע רק לביבי. בדיוק להפך. וזה מה שאני אומר, הנה, לא מצביעים רק לביבי. אתה רוצה לראות את זה? הימין מעניין. אני רק אומר שזה לא קורה כבר איזה 10 מערכות בחירות האחרונות. הימין מעניין, לא, אבל אלה שבאים בטענות לאותם מצביעים. הלו, הימין מגוון, הנה. טוב, מה שאתה אומר אותם, זה בסדר, מעניין. האמת, כיף להריח. רגע, למה הבאת אותו? אני אגיד למה הבאתי אותו פה, כי הוא גם סאטיריקן, איש מוכשר מאוד, עושה הרבה דברים. סטיריקה, ובאתי לשמוע ממנו מה דעתו על העניין הזה, באמת. על ההחלטה של פוגלמן. על ההחלטה של פוגלמן, קטע סטירי שמול להיות ב-13, זה החלטה סטירית. ההחלטה היא סטירית הרבה יותר מכל פן שהיה נאמר שם. עכשיו, תראה, אני משתתף בתוכנית סטירה, בתאגיד, קוראים לה עד כאן, יושבים שם שני ימנים מול שני שמאלנים, חובטים אחד בשני, כיף גדול איזון. סבבה. אממה, מותר גם כנראה אחרת. איך אני יודע שמותר אחרת? איך אתה יודע? כי אני זוכר מערכות בחירות אחרות. לא נכון. אני זוכר תוכניות למשל כמו גב האומה. כן. אליה מגיעה גברת ציפי לבני בזמן מערכת בחירות. אני זוכר את מולי סגב, הכל יכול מארץ נהדרת, אומר אחרי מערכת בחירות, אני לא זוכר לדעתי של 2013, אני לא בטוח, אומר, אני מקווה שבעונה שלנו, בעונת הבחירות, הצלחנו לבלום את בנט. זה היה ציטוט שלו, אוקיי? לאחר מכן. אמרתי לכם שהוא טוב. אתה יודע מה הקטע הכי מדהים? לא שם... חבר'ה, הוא מעולה. ריקלי, לא שם, הוא נהב. אתה יודע מה קרה בהחלטה של פוגלמן? העבירו לו את כל הטקסט כתוב. הוא עבר על הטקסט. והוא החליט מה למחוק. לא, הוא עבר על הטקסט. רק תדמיין לך מה היה קורה. אם היו מעבירים טקסט של איזושהי תוכנית סטירית אחרת, היו דרישה להעביר טקסט של מערכון, אוקיי, מאיזושהי תוכנית סטירית, היו קופצים פה על בריקדות, אומרים עוד דרך להשלטת... יותר בוא אני ארים לך, כי אני יודע שאתה... יותר, בוא, אני לא אגיד מה. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. לא, אני חייב לומר משהו. כשיש טענות טובות לימין, אז יש טענות טובות לימין, וצריך לומר את זה. אבל הוא, אבל... לא, אני שומע, אני שומע, לא, אני שומע
אני שומע את הדברים. ניכרים דברי אמת. ואני אומר, חד משמעי. אבל עובר קו ישר, וסליחה שאני אוהב את זה, עובר קו ישר למשל, בין כל סיפור התיק הפלילי על התקשורת, הסיקור החיובי, להחלטה הזאת. יפה. למה? יפה. למה? כי הבעיה היא התקדימיות, אוקיי? הרי אם היו פוסלים כל שידור של כל פוליטיקאי... חשבתי שתגיד שהבעיה היא הסטנדרט הכפול. נכון. שכל מה שיש פה... מהו הסטנדרט הכפול? התקדימיות. תמיד מחליטים מהדוכן של נתניהו, מה שנקרא להתחיל. אתה יודע, אתם רוצים לעצור? אין בעיה, תגידו לכל... אבל יש לי חדשות בשבילכם. ספר לי. יש לי חדשות בשבילכם. בנדור, זה לא מדהים מה שהוא אומר. ההחלטות, כן. גם התחקיר של ערוץ 2, כאילו תחקיר, לא בדיוק תחקיר בנושא החרדים. תחקיר. גם על מי הוא הסתמך, על איזה שמאל קיצוני מעיתון הארץ, אבל... אורי מסגב. כן, עכשיו, וגם הדבר הזה, כל הדברים האלה, אידיוטים, מטומטמים, זה מה שאני כותב, לא בתור איש ימין. אידיוטים, אתם רק עוזרים לימין, אתם פשוט מטומטמים, זה כל כך שקוף, זה כל כך לא הוגן. אני חושב שהוא צודק, אגב, זה כל כך לא הוגן, מספיק. פוגלמן פסל את זה מחשש של תעמולת בחירות. אני אומר לך שההחלטה שלו היא פי 100 יותר תעמולת בחירות לנתניהו מאשר. אבל הם יכולים. צריך להגיד תודה לפוגלמן. אם הייתי איש ימין, הייתי אומר תודה לפוגלמן. חבר'ה, תנו לי לשאול שאלה. למה זה קורה? ריקלין, אתה מיותר פה, תן לי ולבן דרור. אני הולך. למה זה קורה אותם? מה? למה זה שוב ושוב ושוב? אתה תכתוב פוסט 2,000 לייקים, אני אצייץ בטוויטר 1,000 לייקים, נעשה את הג'חה שלנו, והם ממשיכים בסטנדרט הכפול כמעט בכל תחום. למה הימין לא מצליח לשנות את זה? אתה מוזמן גם לרדת על נתניהו. אני אתן לך תשובה. אני אתן לך תשובה למה. תתחיל, אני... מה אתה פה? אני אגיד לך מה... אתה שואל אותי שאלה... לא, אתה מה זה יודע את התשובה, ריקלין? כי פוגלמנים... כי פוגלמנים... פוגלמנים... אתה יודע, אין בן אדם ששימר את מעמד הפוגלמנים יותר מבנימין נתניהו, אוקיי? אני אגיד לך... אז עכשיו אתה בא בתלונות ואת המלצרים בפעם הקודמת. אין לי מה להגיד לך. יש עוד תשובה. אני אגיד לך משהו. הם חיים בבועה. הם פשוט חיים בבועה. די, די. יש לי, יש לי. הם לא מקשיבים. הם לא מקשיבים. ריקלין, הוא צודק בדבר אחד. הם לא מקשיבים. אתה דיברת על 2,000 לייקים, אותה מעניין. זה ההגמוניה שאינה מודעת להגמוניותה. אתם הולכים עם זה? אתה מאמין בעד. לא, אני יודע מה הוא רוצה להגיד. אותה מעניין מה כתוב בעיתון הארץ. לא, אתה מדבר על 2,000 לייקים, הם מספיק להם 4 מבטים מרוצים בבית קפה נכון, אוקיי? בשכונה הנכונה. באזור הזה פה. היי, אני, חבר'ה. ריקלין, אתה האחרון שיכול לצחוק על האזור הזה, בוא. בוא. מחזיק קונצרן דירות פה באזור. חבר'ה, הוא צוחק לך. הנדלניסט הגדול, אתה איכול. היי לנדלן. חבר'ה, לא נדלניסט ולא נעלק. יותם, כלומר, אנחנו נידונו, בוא נגיד את האמת. יהיו בחירות. אם היא ימינה, גם שתהיה חזקה, אני מאחל לכולם להצליח. לא, תודה, ריקלין. לא. תודה שאתה מרשה לעוד מפלגות להיות חזקות, זה חידוש. אתה ראית מהלך פה עכשיו? אני ברוחב לב אומר את זה. אחרי ששמחה רוטמן ירד פה עליכם. גם שהציונות הדתית יהיו חזקים שכל הימין בעיניי. יופי, עכשיו אני אשאל אותך באמת. אולי זה לא רק לנתניהו, אולי כל הימין סובל מאיזה רגשי נחיתות. אחרי שהסכמנו על נתניהו, אני מסכים איתך. בעניין הזה הוא לא עושה מה שהוא צריך לעשות. יכול להיות שגם נפתלי בנט וגם הילד שקד, כולם בסוף רוצים לראות את הכתבה הטובה, לשמוע תגובה יפה. שמה. אתה יודע. אנחנו צריכים להודות לשמאל בדבר אחד. זאת אומרת, הרי בנימין נתניהו, אם הייתה לו אופציה להקים ממשלה שהיא לא ממשלת ימין על מלא, הוא הולך על זה. אממה, השמאל התאגד ומחרים אותו. זאת אומרת שלנתניהו לא תהיה ברירה עכשיו. אם תקום ממשלה ימנית, יש רק אופציה אחת, שהיא רק ימנית. זאת אומרת, זה לא שלפית פתאום יגיע פנימה, או העבודה יגיעו פנימה. היא תהיה רק ימנית, ואז כבר לא יהיו תירוצים. ואתה אומר שנפתלי בנט ילך איתו? לא יהיה כחלון תקע לי, לא יהיה אלה הרסו לי, לא יהיה אלה זה. אם יצליחו להשיג עכשיו 61-62, אז נראה אם כל השנים שיקרו לנו שלא היה לנו מספיק קולות, או שזה באמת מה שרוצים. אני אומר לך שלהערכתי, הצופים יכולים לרגום אותי באבנים, יכול להיות שאני טועה בן דרור ימיני, אבל אני מאמין לחיים רמון, שאומר שגם אם לימין יהיה 61 עם נפתלי בנט, כן. תתייחס אל זה. רמון אומר שנפתלי בנט יעדיף ללכת עם ליברמן ולפיד. בסדר, אני לא בוחן כליות ולב, אני רק זוכר שנה שלמה של 3 מערכות בחירות, שמכל מקום שמעתי שבנט סגור עם גנץ. אני שמעתי את זה בבוקר, בצהריים. היו דיבורים על שר ביטחון, לא היו? אני שמעתי, אמרתי שזה סגור, אוקיי? עכשיו, אני לא יודע. בוא, אני אגיד לך, אני לא יודע. אבל בהיכרותי את האיש ואת האידיאולוגיה שלו ואת זה, כן, אומר לך שאני לא מאמין שזה יקרה. אם אני אצטרך לאכול כובע, אני אבכה ואוכל את הכובע. בנדור, מה אתה אומר? הנה, עוד פעם. כנס לראש של נפתלי בנט, מה הוא הולך לעשות? הוא יצטרך למצב את עצמו, צריך להגיד בחוכמה גדולה, הוא יצטרך למצב את עצמו כלשון המאזניים של הבחירות האלה. אנחנו חיים בתוך פרדוקסים. הפרדוקס הגדול ביותר הוא שככל הנראה, ככל הנראה, זו רק הערכה, ככל הנראה, הימין הולך להיות הרבה יותר חזק, ותקום ממשלת מרכז שמאל.
מה אמרת? תקשיב טוב. איך תקום ממשלת בצד שמאל? אתה חושב שגדעון סער ונפתלי בנט ילכו איתם? בוודאי. אבל מה זה ילכו איתם? רגע, למה אתה אומר את זה בוודאי? כי אני אומר את זה בוודאי. לא, אתה חייב להסביר פה, אנחנו פה מתווכחים. לא, לא, לא. משחקים עם המורים. אני לא, רגע, אני לא בטוח לגבי הערכה של חיים רמון, שאותו אני מאוד מאוד מעריך. לא בטוח. אתה אמרת בוודאי. לא, אבל ככל הנראה, לפי הסקרים עכשיו, אני לא יודע אם זה, אם הם באמת יקשימו את עצמם, אבל ככל הנראה שהימין יהיה יותר חזק זה בכל מקרה, אבל זה לא אומר שהימין יקים ממשלה. אני רוצה להזכיר לך משהו אחד. נפתלי בנט וגדעון סער הם אנשים צעירים, יחסית, לפוליטיקה. בנימין נתניהו הוא איש מבוגר. נכון. מי שיעשה את המהלך הזה, אם זה בנט, אם זה סער, אוקיי? הימין זוכר, אוקיי? הימין נכון. זוכר. הוא בעצם דן את עצמו אחר כך... מבחינתך, כן? מבחינתך כתומך ימינה, לנפילה... זה צעד לא מקובל? ברור שלא, מה זה אומר? זה נפתלי, אגב... לא כי יש אנשים בימינה? חד משמעית, חד משמעית. נפתלי בנט רוצה להיות ראש הליכוד, ונדמה לי שזה כבר ידוע. או? עכשיו, אני לא חושב. איך זה מתיישב עם הערכה שלך? כי מי שיעשה את זה לא יוכל להיות ראש הליכוד. עכשיו, גם גדעון סער רוצה להיות ראש הליכוד. אני חושב שאתם טועים פה. שהוא יהיה גדול. אני רוצה להגיד לכם, דבר שהוא, אני רוצה להגיד לכם למה אני, בערכה. אני חושב שיש מחלוקת גדולה בין נפתלי בנט לאילת שקד. אילת שקד חושבת שכדי להגיע לראשות ממשלה אתה חייב להיות ראש הליכוד. נפתלי בנט לא חושב ככה. נפתלי בנט מדבר על הדוגמה של מקרון. רגע. להקים מפלגה חוץ, מחוץ לליכוד, ולהקים כוח גדול, ותחשבו איך הליכוד נראה, וכמה הוא שווה אם בנימין נתניהו לא מוביל אותו. בדיוק. היום, היום. ולכן, אני לא בטוח שבנט, החלום שלו, הוא עושה את החשבון שאתם עושים, שאז יש לו בעיה עם הימין של הליכוד. לא, אבל לליכוד יש בסיס מאוד גדול, שהוא לא תלוי מנהיג. בניגוד למפלגות אחרות, נכון. יש לו בסיס גדול. בנט או כל מישהו אחר יודע שגם אם הוא יבל... אתה יודע, אחרי נתניהו יצטרכו משיח, אוקיי? יצטרכו משיח, מישהו שיחיה את השטח הזה של הליכוד ויביא את אותו, אותה תחושה. אני מניח שעל זה הם בונים, אני לא יודע. אבל אני כן אומר לך, מי שיפיל את האופציה לממשלת ימין, אלה כמרץ... ישלם את זה אחרי זה. לא ישלם, ימחק אחרי זה. יתם זמרי, התותח, תמיד תענוג להקשיב לך. גם אנחנו חלוקים קצת. זה בכלל, זה תמיד... נראה מי יאכל בסוף את הקבע, אני את הכובע. אנחנו תרמנו לצהריים לדעתי. אתה מזמין אחת הדירות שלך פה, באזור? אין לי שום דבר. חבר, הוא צוחק לחלוטין. פרסומות, תחזרו לנו אחרי דקה. ועכשיו לאריאל גרינבאום, מרכז ליבה, ערב טוב לך. ערב טוב, שמעון. תגיד לי, כמה נורא העניין של החלטת בג"ץ לגבי הגיור הרפורמי? תראה, צריך באמת להבין את המשמעות של ההחלטה הזאת, שלטעמי אחת ההחלטות שפגעה בשנים האחרונות, אולי בצורה דרמטית ביותר, בהגדרה, בזהות של המדינה כמדינה יהודית. ובדיין נסתפק בדבר הזה, שאם הדבר הזה באמת לא יהיה שינוי דרמטי בחקיקה בזמן הקרוב, כלומר מיד אחרי הבחירות, אם ממשלה שתהיה מסוגלת לעשות את זה, אנחנו נגיע למצב שבו באמת יכול להיות שהנכדים שלנו לא יכולו להתחתן אחד עם השני. מה זה אומר? אני רוצה להבין. כי הרי בחוץ לארץ כבר אישרו את זה. מה זה אומר? שנגיד יש פה מאגר, אתם בעצם אומרים שמאגר עבודה בא לפה, הוא רוצה להיות יהודי, אז מה? הוא יצטרך לעבור איזה בחינות, יהיה איזה משהו. הם בפירוש אומרים שזה מה שלא יהיה. זאת אומרת, זה לא נכון. כדאי לדייק. אז בוא תסביר. מכיוון שקראתי את ההחלטה הזאת, המצבים האלה, עד היום, התנועה הרפורמית לא גירה מסתנן אחד, שום דבר. עכשיו היא אולי תוכל. לא. גם לגייר הם יכולים, לא מכירים בזה. כן, השאלה באיזה גיור זה. מה שקורה עכשיו, זאת אומרת, א', לא מדובר בהמון, מדובר בקצת מאוד אנשים, מדובר בתהליך שהוא די רציני, די ארוך, די מסובך, זה לא הולך לקרות, ההמון הזה לא הולך לקרות. עכשיו, הנה, בא ואומר, אמרתי את זה ואני חוזר את זה, גם אדם שעמד בראש הוועדה מטעם ראש הממשלה, משה ניסים, בא ואומר, ההחלטה נכונה על רקע הנסיבות שהיו, איש דתי, חובש כיפה, איש ימין, הוא לא היחידי, הוא לא היחידי. שמעתי היום גם את הרב אמסלם, גם אמר דברים לא בדיוק אותו דבר, אבל די דומים. אז יכול להיות שלפעמים בג"ץ צודק, ואחרי שקראתי את ההחלטה, ואחרי שחשבתי שאני הולך להתנגד אליה, אמרתי שיכול להיות, בהחלט יכול להיות, שהם הפעם צודקים. אז בנדרו, בוא נגיד דברים פשוטים. אני לא דיברתי כרגע על המסתנן, למרות שנגיע אליו תכף. אני מדבר על השאלה, האם אנחנו בעוד שלוש דורות נוכל להתחתן אחד עם השני. למה שלא? ייווצר כאן מצב שבו אנשים חושבים שהם יהודים, יום אחד יגלו שהם לא יהודים, על פי המסורת היהודית של 3,000 ומשהו שנה, מותג מצליח, לא מחליפים, לפי ההגדרה של רוב מוחלט של אזרחי המדינה, כמו שהם מגדירים את המושג יהודי. וכמו שהגדירו לאורך כל הדורות. ברוב הציבור גם רוצה שינוי. הדבר הזה, רגע, אני נתתי לך לדבר בן דרור, אז בבקשה.
והדבר הזה, יום אחד יהודי חושב שהוא יהודי, יגלה את הדבר הזה, או לחילופין, כבר יעבור להתחתן, ואז יגלו שהם בעצם לא יכולים להתחתן עם אחד עם השני. הדבר הזה יוביל למצב שבו אנחנו נצטרך להתחיל לנהל פה רשימות. אבל בוא נשים את הנקודה. רגע, לא, אני רוצה פשוט להמשיך את הקו שלך. הדבר הזה קיים כבר. יש לי חדשות בשבילך, מכיוון שרוב המתגיירים, רפורמי, קונסרבטיבי, מגיעים בעיקר מארצות הברית, הם כבר כאן. זה מה שהיה עד היום. זה מה שהיה עד היום. ואם יש פרצה אחת ויש בעיה אחת... לא, אין. הפרצה כבר היא ענקית. זאת אומרת, מה שקרה עכשיו זה עוד... רגע, הפרצה עוד שגם אותה בגץ יצר, אז עכשיו בואו ניקח את הפרצה הזאת ונרחיב אותה ונגדיל אותה עוד ועוד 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 ועוד. עכשיו, הדבר הזה בהחלט הוא גם בסופו של דבר מגיע למסתנן. הוא מגיע לתייר שמגיע מחול או לכל אחד אחר, בגלל שכמו שאני אומר, הדבר הזה הולך וצובר תאוצה. מרגע שאין סטנדרטים ברורים של ברית מילה, קבלת מצוות וכן הלאה, כמו שהיה בהלכה מאז כל הדורות, הפרצה עוד תלך להתרחב. לא מטריד אותך שיש סטנדרטים בן דרור, שכל אחד אתה אוכל פלאפל, אתה יכול להיות יהודי? בוא נחשוב רגע למה זה קורה. אני אומר, בן דרור, מהי המשמעות של שלמות של העם היהודי? הנכדים שלנו לא יכולים להתחתן אחד לשני. אריאל, בוא נגיד לך למה זה קורה. א', יש כאן מאות אלפים כאלה, מאות אלפים שרוצים להיות יהודים, לא יכולים להיות יהודים. למה? כי מרוץ המכשולים כדי להיות יהודי הוא כל כך קשה, הוא כל כך כבד, הוא כל כך בלתי אפשרי. זה תמיד היה. שרגע, רגע, לא. להיות יהודי. אבל ההבדל, עכשיו, רשימות כבר יש, אנחנו יודעים את זה. הרי גם היום, למרות שהם מגיעים לאבסורדים, גם יהודי אתיופיה שהגיעו מהעליות הראשונות, שאין ויכוח לגבי היהדות שלהם, רגע, לא. עכשיו, יש פה מאות אלפי עולים מרוסיה. רגע, מאות אלפי... אתה מדבר דרך מקרה קצה ודרך זה, אתה לא אומר, אז הכל מותר. לא, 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 זה בגלל שהממסד החרדי, החרדי, לא הדתי, סרב שוב ושוב, לאורך כל העשורים האחרונים, סרב שוב ושוב לכל פשרה. זאת אומרת, הם הלכו רק על הדרך הקיצונית. אז הגיע הזמן שאנשים מהמחנה... למה אתה קורא על הדרך היהודית דרך קיצונית? לא, לא. איך הדרך היהודית של ישראל סבא הפכה להיות... כי אני אגיד לך למה. מאיפה זה נורא? כי הם לא פסלו. מי שיודע היום בתי הדין היום מכירים. לא, אז אני רוצה להגיד למה. מי שיודע היום בתי הדין... הממלכתיים הם מקלים. לא, לא נכון. הנתונים הם שמאות, מתוך מאות אלפי אנשים שהם בפוטנציאל לגיור, יש בסביבות ה-1,500-1,600 בשנה, שזה כלום, זה אפס, זה פסיק. זה דבר אחד. דבר שני, דיברת על החרדים. שאלת שאלה מאוד נכונה, מאוד נכונה. אבל תשים לב מה קרה בעצם. גם כאשר היו רבנים, כמו למשל רבני צוהר, כמו למשל ההמלצות של משה ניסים, כמו למשל הרב חיים אמסלם, את כל הדברים האלה הממסד החרדי דחה. כלומר, זה היה החרדים נגד כל העולם, כולל האורתודוקסים או רוב האורתודוקסים. והתוצאה היא פסק הדין של אתמול. מה שהוא אומר לך, לא שימון, רגע, אני רוצה לצמצם את זה. מה שהוא אומר לך, הגישה בעצם שאתה מייצג היא הגישה של החרדים, כי מלא אורתודוקסים לא חושבים בעצם כמו החרדים. מה אתה אומר על זה? תשובה. הדבר הזה לא נכון, רוב גדול של האורתודוקסים, ולפי דעתי גם מסורתיים, כלומר, וגם בסופו של דבר החילונים, שבסופו של דבר רוצים שכשהם יבואו להתגייר, הגיור הזה יהיה מקובל על רוב ככל האנשים שהנושא הזה, המותג הזה יהודי חשוב ביניהם, אם היו מבינים... שנייה, אתה יכול לעצור שנייה? זו הסיבה שהם דחו את כל ההצעות שבאו מטעם חוגים אורתודוקסיים, הם דחו את הכל. אתה יודע מה השאלה? הם דחו את הכל. בגלל שאם אנחנו ניקח, הם תמיד אמרו לו. דעת קצה, ואנחנו נקפה אותה על הרוב, בסופו של דבר המשמעות של הדבר הזה, שוב פעם הגיור הזה הוא חסר משמעות. אתה יודע מה מדהים, בן דרור? אתה מדבר על חילוקים בתוך העולם הדתי והאורתודוקסי. אתה יודע מי הציבור שאולי אני הכי שומע ממנו התקוממות נגד המהלך הזה? הציבור המסורתי. זה דבר מדהים. איך אתה מסביר שאתה מדבר על תהליכי קיצון, שדווקא הציבור המסורתי, שידוע במתינות שלו, דווקא הוא, אתה רואה את זה ברשתות, אנשים שהם לא שומרי שבת להכיס, ולא מדקדקים במצוות, הם שומעים את זה? אז אני אגיד לך, או ברשתות החברתיות, או בטור שלי ביום שישי בידיעות האחרונות, אני מתכוון להציג סקרים
לא של התנועה הרפורמית, לא של עם חופשי, לא של עמותות האלה, אלא סקרים שנעשו דווקא על ידי הציבור הדתי, על ידי מקור ראשון. וצר לי לומר לך, שמעון, אתה טועה. אני טועה? מה אתה אומר על העניין של המסורתי? אני אגיד לך למה. בגלל שהציבור המסורתי מתחיל לראות, והוא כבר קולט את זה, והוא רואה את זה בשלל פסיקות של בגץ, שבסופו של דבר, כשאנחנו צרפים את הדבר הזה להתערבות של בגץ בהרחקת מסתיינים, כשהוא רואה את ההתנהלות של בגץ בנושא של, של הכנסת חמץ לבתי חולים בפסח, ובהתערבות של בגץ גם ניסיונות ההתערבות בחוק הלאום, הוא מבין שהנושא פה הוא סיפור אחר לגמרי. זה בדיוק העניין. הסיפור הוא אחר לגמרי. זה בדיוק העניין. השאלה, יש כאן מיעוט, מיעוט אליטיסטי שיושב בבית המשפט וחושב שהוא יחנך את החברה והוא יקבע והוא יחליט. ויש מיעוט אליטיסטי, ויש מיעוט אליטיסטי, ויש מיעוט אליטיסטי אצל החרדים, והוא יציל את העם מעצמו. והציבור מבין את זה, שהשאלה כאן היא האם תהיה כאן מדינה יהודית או לא. בג"ץ דוהר בקצב מהיר מאוד, בקצרה, כי אומרים לנו באוזניות להפסיק. שני דברים קטנים, בדיוק כמו שיש אוליגרכיה משפטית, רגע, יש גם את האוליגרכיה החרדית, מספיק, נמאס. אז אי אפשר לקרוא לרוב ככל הציבור אוליגרכיה. רגע, אנחנו ממשיכים את הדיון הזה המעניין והחשוב הזה. דקה פרסומות, תחזרו אלינו, אנחנו לא הולכים בשום מקום. בן דרום ממשיך להתחיים על הקווים, הוא יפסיק לקרוא לחרדים אוליגרכיה חרדית. אין ציבור יותר עמוס במדינה מהחרדים, בן דרום, באמת. לא יעזור לך. אוליגרכיה חרדית פרסומות. חזרתם אלינו, תשלים את הדברים שלך, רציתי להגיד עוד דבר. הדבר השני, זאת אומרת, אנחנו זקוקים באמת לאיזושהי ועדת פיוס לאומית. אנחנו זקוקים באמת לאיזושהי פשרה שבאמת תיתן ביטוי אמיתי למה שהעם רוצה. אבל קשה להשיג את זה, כי בעצם היו את הוועדות, היה את... זאת אומרת, כאילו, במקום לדבר על מה שאנחנו צריכים, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. ולמשל, הדברים שנכתבו על ידי משה ניסים, הדברים שנכתבו על ידי יעקב נאמן, שניהם אנשים דתיים, בואו נדון בהם ברצינות, אולי בואו נאמץ אותם. איפה הבעיה? איפה הבעיה? שאתם, הציבור הדתי, האורתודוקסי, והציבור המסורתי, צריכים לומר, צריכים לומר, צריכים לומר, לא, רגע, אז אני בא עם המלצות להפך, אני בא עם המלצות שכבר אמורות להיות מקובלות על ידי הציבור הדתי, לבוא לחרדים ולומר, למען עם ישראל, די, מספיק. תפסיקו אולי בדיוק ההפך למען עם ישראל, אבל בוא ניתן להריע לענות. אני יודע שכשאומרים פיוס, הכוונה שצריך להביא לידי ביטוי את הרצון של העם. אם אנחנו אומרים שהעם רוצה דבר אחד ובגץ לוקח את המדינה למקום אחר לגמרי, ואז, אוקיי, אנחנו בוא נסמן סימון באמצע, בין ובין, אז זה בעצם להיכנע לבריון השכונתי. אתה מסכים שבגץ עושה פה גם בכלל כרגע? לא, זה הנושא של כל התחום שקשור ליהדות. אמרת, אריאל, סליחה, הוא צודק. העם מביא את דברו על ידי הריבון, והריבון היום גם אמר את דברו, שפי דעתי, בכל מי שמייחס לתוך הסוגיה הזאת ומבין את המשמעות של הדבר הזה, לא רק היום, שעכשיו זה נראה נחמד כזה, שהנה כמה זה מוצא חן ביניהם, אלא מבין את הדבר הזה, את ההשלכות שלו, לטווח ארוך על העתיד של העם היהודי, מבין שגם הפשרות אמצע האלה הם בעצם, כמו שאמרתי, להיכנע בסופו של דבר לבג"ץ, בסופו של דבר המטרה של בג"ץ, לבוא להראות שהוא חזק, ואז בסופו של דבר להכניע את העם. העם צריך להגיד את דברו על ידי הריבון, והריבון רוצה שהגיור יהיה כמו שהיה מאז ומעולם, מאז יציאת מצרים, בעניינים שבאמת הם חלק מהזהות שלנו, חלק מה-DNA שלנו. אני לא רוצה קנייה לבגץ, אני גם לא רוצה קנייה לציבור החרדי. לא לאלה ולא לאלה. למה אתה כל הזמן מדגיש את הציבור החרדי? לא, אני אגיד לך למה. זה לא קנייה. לא, זה לא מסורתיים, זה ציבור ענק. כי בכל סקר ראשון, אבל זה בדיוק העניין. יש רוב בציבור, בכל סקר אפשרי, שנמאס לו מהקנייה לחרדים, יש רוב בציבור שרוצה קואליציה. יש רוב בציבור שחושב גם שהתקשורת מליטה בשנאה. אוקיי. כל דבר שמזוהים החרדים, עם התחקיר השקרי האחרון, החרדים אשמים בהכל. אבל מה לעשות, אנחנו עכשיו מדברים על סוגיה מאוד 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 רצינית. רוב הציבור לא רוצה קואליציה עם חרדים. סקר אחרי סקר אחרי סקר. אז המשך הכניעה, המשך הוויתורים, המשך ההקצנה. אני לא רואה את זה כניעה לחרדים בעניין הזה, באמת. אתה לא, עכשיו, יש לך ציבור ענקי שבאמת מודע לזה. אגב, עכשיו,
אין. זאת אומרת, בניגוד למה שאמרת, זאת אומרת, כאילו אין החלטה של רוב הציבור, אין דבר כזה. יש כפייה. יש ריבון. יש החוק? לא, לא. אגב, להגיד שהריבון בכנסת, חברי כנסת חרוצים שעושים את דבריו, הם כופים. בג"ץ לא פסל את כל חבר כנסת שעושה את דבריו, אנחנו נגיד שהוא כופה. בג"ץ לא פסל את החוק. בית המחוקקים הוא זה שקובע כיצד תיראה החברה בישראל. בג"ץ לא פסל את החוק. בג"ץ לא פסל את החוק. בג"ץ אמר לכנסת שחוקקו. אריאל סגל ועירית לינור כבר על הקווים. לכן אני מודה לך, אריאל גרינבאום, לליבה. הבנו דבריך, הם בהירים ביותר. בן דור ימיני, אני מקווה שאכסניה הייתה נעימה לך. היה לי לעונג. גם לנו, תודה רבה לך. גם להתווכח זה לעונג. נכון, אין חרב מתחדדת וכולי. אריאל סגל ועירית לינור, ערב טוב אריאל, מה שלומך? ערב טוב, חרב מתחדדת במה? אתה לא יודע להשלים... להשלים פסוקים? אני יודע, אלה על ירח ראותו, מה קרה לך? חברתה! מה, אתה מנסה להתקיל אותי? אני מנסה להתקיל אותך, ואני אמשיך להתקיל אותך. אני לימדתי אותך את זה, ואתה בא אליי. אתה לימדת אותי הכל, מי ששאל אותי אמר לי היום, איפה למדת את מה שאתה יודע? אמרתי, אני ישבתי לרגליו של שימק הגדול, וכל התורה שלו הוא נתן עליי. מה? יותר מזה? כי על זה אמרתי תמיד, האמת נר לרגליי, ואתה אמת, ראשי כבוד, אריאל סגל. מה זה, אתה דוגמה ומופת. איש גדול בישראל. אני יכול לקחת את השידור, או אני עוד צריך להחמיא לך יותר? כך. תודה. כך.